מה קורה, כפרה? מזל טוב! איזה זבל חרא, שקרן. אורן, 18, שומע? שומע, מה קרה, סמי? תגיד, מתי אמרת צריך להיות הבן אדם הזה שאני מחכה לו, ואם הוא לא בא לי נוסע מפה, מתי הוא אמר שהוא יבוא והוא לא בא? למה כמה זמן אתה מחכה כבר? נשבע לך, אתה לא תאמין, כבר התייבשתי, אני צמא מת. עכשיו, דקה. הגיע. שלום. שלום. שלום וברוכים הבאים למונית העודף. איזה מונית? העודף. מכיר מונית הכסף עם זה, עידו רוזנצוויג? אז זה לא זה. אצלי, אם אתה עונה נכון על השאלה, אתה לא מקבל כסף, אלא משהו שבחיים שלך לא האמנת שתקבל. מה אני מקבל? עודף. בדרך כלל אתה לא נותן עודף? נותן, בטח נותן. לא לנוסע, אני תורם את העודף לעזור לילדים במצוקה. כל הכבוד ידידי. איזה ילדים? ילדים שלי כפרה עליהם. אז אתה משחק איתי לשאול אותך? יאללה. יאללה, שאלה ראשונה, קלה לחימום. מה התאריך לידה של אמא שלי? מאיפה לי לדעת? לכלכת אמא שלי. אתה יכול לשאול מישהו ברחוב, לעצור? אתה צוחק עליי? רוצה לשאול חברן טלפוני? זרוק תאריך, נגמר הזמן, מגיעים תכף. 19 בינואר 1943. כמעט, פספסת ביום. לאן זה? היכל נוקיה. ביד אליהו? למה יש עוד נוקיה? לא, בגב של הכדורסל. לא ידעתי שיש משחק. רגע. יש את ההופעה של ההוא ושל הזהו. בדיוק. לא סובל אותו. מי? את ההוא. ואת הזהו? הזהו בסדר. לא. אתה יודע, אני מסתכל במראי, הפרצוף שלך נראה לי מוכר. שכונה, אתה אח של ניסים? לא. נו מה? אל תגיד לי, אתה הוא מההישרדות של האח הגדול מהולילנד. לא. לא? לא. אתה יודע מה? שלא להפריע לך, תן לי רמז, רק שם פרטי ושם משפחה. אייל גולן. יפה. והמשפחה? גולן. אורן, כאן 18, אתה שומע? יושבת לי איציק קאלה, ואומר לי ששימי תבורי זהוב ועוזר עם עיניים גדולות, חושב אני מפגר. אני אייל גולן. יאללה. רגע, תן לי להבין. אייל גולן כמו ההוא שהיה נשוי להיא ועשה גלח? כן? אצלי במונית? לא יכול להיות. היית אומר לי דקלון, הייתי אוכל את זה. היית אומר לי, החזאית שרון וקסנר הייתי בולע, אבל אייל גולן? בחיי. יאללה, כתסתלבטן, תוכיח. איך אני אוכיח לך שאני אייל גולן? אני יודע. תשאיר באייל גולנית. זה אני... עד שסגד ליופייך. זה שאתה לא מקיא לי על הכתף, זה לא דומה אפילו. נשבע לך אם אייל גולן האורגנל היה שומע איזה שם רע אתה מוציא לו, היה שם לך עיניים במצח. אז איך תאמין לי שאני אייל גולן? בוחן פתע. מסכים? תענה מהר בלי לחשוב. כמה זה 505? 10. מה נותן את הפרה? סטייק. מי אתה? אייל גולן. השתכנעתי. אתה רואה? רק צריך לשבת על הפרטים. תגיד את האמת, אפשר לחיות מן השיר? מסתדרים. אתה יודע מה דיל? אתה מגלה לי כמה אתה מקבל בהופעה, ואני מגלה לך כמה עולה הנסיעה. זה כתוב במונה. אז אני אגלה לך כמה באמת הייתה עולה הנסיעה, אם לא הייתי מטפל במונה. אם אני אגלה לך, תעזוב אותי? מילה לא תשמע ממני יותר עד שנגיע. להופעה אחת? זה בערך התקציב של סעודיה. תראה מה זה, עצרתי בדיוק ליד נוקיה. תראה איזה הצטרפות מקרים. 50 שקל לא כולל שירות. אתה יודע מה? תן לי 80 גם טוב. שנייה. שיהיה לכם בהצלחה. 50, 80. תודה רבה. 111. תודה רבה. 196. לא היית צריך כפרה עליך. רק מה, תעשה לי טוב, אה? מה? מה שדיברנו אני ואתה, שישאר בינינו, סבבה? הגזמת, כפרה, יאללה, אני בונקר. להוציא בורקס מהפה של פואד יותר קל מלהוציא ממני סוד. תענו, סומך עליך. בחייך. נשמה שלי, מילה שלי מילה. בחייך. תהיה רגוע, כפרה. אורן, כאן 18, אתה שומע? כמה אייל גולן מרוויח לדעתך להופעה? זרוק מספר.